בתפילת ערבית אומרים אתה חוננתנו, ומנהגנו להתחיל באתה חונן, וקודם שאומרים וחוננו מאיתך אומרים שם אתה חוננתנו, ואחר כך ממשיכים וחוננו מאיתך. יש מקומות שנוהגים לומר בכל רמתבות אלה אתה חוננתנו, כדי להזכיר לקהל שיאמרו זאת בתפילתם. ובמקומותינו שהכל רגילים להתפלל בעצמם, אין לומר את כל נוסח אתה חוננתנו בכל רם, אף אם השליח ציבור מתכוון להוציא ידי חובה את השומעים, מאחר והדבר יכול להפריע ליתר המתפללים. אם טעה ולא הבדיל בתפילה, אינו חוזר, כיוון שהוא עתיד להבדיל על הכוס. ואם נזכר שלא אמר אתה חוננתנו אחר שאמר ברוך אתה השם, קודם שסיים חונן הדעת, אין לו לומר למדני חוקיך כדי לחזור ולומר אתה חוננתנו, אלא יחתום חונן הדעת, וגם לא יאמר אתה חוננתנו בין ברכת חונן הדעת לברכת השיבנו, אפילו בלי חתימה. וכן לא יאמרנה בשומע תפילה, ולא יעשה מלאכה עד שיבדיל על הכוס, או עד שיאמר ברוך המבדיל בין קודש לחול. מי שיודע שאין לו יין או חמר מדינה כדי להבדיל עליו, וסבור שאף למחר לא יהיה לו, ושכח לומר אתה חוננתנו בערבית, אם נזכר כשאמר ברוך אתה השם, יסיים למדנו חוקיך, ואם חתם חונן הדעת, יאמר אתה חוננתנו בין ברכת חונן הדעת לברכת השיבנו. ואם נזכר לפני שחתם שומע תפילה, אומרה בשומע תפילה, ואם לאו חוזר לברכת חונן הדעת. שכח ולא אמר אתה חוננתנו בתפילת ערבית, וטעם בטעות קודם שיבדיל על הכוס, חוזר להתפלל תפילת 18 של ערבית, ואומר בה אתה חוננתנו. וקודם שיחזור להתפלל ערבית, יתנה ויאמר, אם אני חייב לחזור ולהתפלל, תהיה זו לתפילת חובה, ואם איני חייב לחזור ולהתפלל, תהיה תפילת נדבה. אם נאנס ולא יתפלל מנחה של שבת, והתפלל ערבית 2, ולא הבדיל בשתיהן, וטעם קודם שעשה הבדלה על הכוס, יחזור להתפלל עוד תפילת 18. אחר תפילת 18 אומרים מעומד וינועם, שוב השם עד מתי, יושב בסתר וכופלים פסוק אורך ימים מסביעו, שעל ידי כך נשלם השם היוצא ממנו. ואחר כך אומרים מיושב ואתה קדוש, עד כל המאחלים להשם, לפי שהוא זמן חזרת הרשעים לגיהנם ששבתו בשבת. ועל כן מעריכים בענייני תפילות, כי ממתינים להם שיסיימו כנסיעה אחרונה של ישראל תפילתן. ומתחילים מ-ואתה קדוש, ואין אומרים ובא לציון, שאין גאולה בלילה, ומנהגנו לומר ויהי נועם, גם כשחל יום טוב באמצע השבוע, וכן בשבת חול המועד, שכן ראוי לנהוג על פי הסוד. ומכל מקום שנהגו שלא לאומרו, כשחל יום טוב באמצע השבוע, יש להם על מה שיסמוכו, והנח להם לישראל. טעה או נאנס ולא יתפלל מנחה של שבת, במוצאי שבת מתפלל ערבית 2 של חול, ואומר אתה חוננתנו, בברכת חונן הדעת בתפילה ראשונה, אבל בתפילה השנייה שהיא לתשלומי תפילת מנחה, אין לומר אתה חוננתנו, ואם טעה ואמר אתה חוננתנו בשתי התפילות, או שלא הבדיל בשתיהם, יצא, וסמוך על ההבדלה של הכוס. אל כך אם שכח להבדיל בתפילה הראשונה, לא יבדיל גם בתפילה השנייה. ואם לא הבדיל בראשונה והבדיל בשנייה, גילה דעתו שהראשונה היא לתשלומין והשנייה לערבית. וכיוון שהקדים תפילת התשלומין לתפילה העיקרית, לא יצא ידי חובת התשלומין, וצריך לחזור ולהתפלל שוב תפילת 18 לתפילת תשלומין של מנחה. ואם נתכוון בפירוש שהראשונה היא לערבית והשנייה היא לתשלומי מנחה, אלא שטעה ולא הבדיל בראשונה והבדיל בשנייה, אינו צריך לחזור ולהתפלל. טעה או נאנס ולא התפלל ערבית במוצאי שבת, מתפלל ביום ראשון שחרית 2, ואינו צריך להבדיל בתפילה, לא בראשונה ולא בשנייה.
וכל זה כשהבדיל על הכוס במוצאי שבת. אבל אם לא הבדיל על הכוס, אומר אתה חוננתנו בתפילת התשלומין של ערבית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.